سي فور على تشيل طالما لعشرة خمس تنطي ونيكو بهوتس. دوتش لما تنطي بهوتس لا كبير يجاتي تقول لهم ما يسرني غالي تي غبي تتخيل يوزر جويند يور شانل جاي تنخسف وانا אל תנחש גיא, עדיף שכך. אני לא יכול להיות מקלט לזאת. אני אתן לך רמז, חוסל פה. אוי לא, מה, איך זה קרה? מה, דוטה? אנחנו בדוטה 3, כן. וואו. לא, עכשיו אין לי מושג באמת איפה אתם, אתם בדוטה או בהוטס? אנחנו בהוטס. מה זה, למה אין לי עכבר? מה אין לך עכבר? מה אתה רוצה? מה זה, למה אין לי עכבר? סבבה, אתם בהוטס. אני לא יכול להיות מקלט לזאת, שמישהו יעצור את הקיו. למה? תעשו כזה. מה ככה? מה יש לך? אוקיי, רגע, אולי זה המקרו עשה את זה? אולי חצי איתות על המקרו? מה הולך פה? אין לי עכבר! מה זה אין לי עכבר? אין לי עכבר! אתה לנתק ולחבר אותו מחדש? אני מנתק ומחבר רגע.